קיצר, יונתן, ככה זה בצבא. אתה לומד לתת מעצמך את הכל. כשאתה לא חושב על עצמך, אלא על האחר, אתה חזק יותר. לא רק בשבילך אגב, אלא גם בשבילו. תשמע, מאור, אתה לא חושב שאתה כל כך מבין פשוט. אני לא יודע אם זה מה שאני רוצה פשוט. כאילו, זה מרגיש כאילו כולם סביבי פשוט, כאילו הם יודעים מה הם רוצים ומה הם עושים ואני מה. יונתן, תסתכל עליי. ככה זה בהתחלה. אתה לא היחיד. מתי שזה עובר, סמוך עליי, אתה תראה. תשמע, אתה פשוט... אתה צריך להבין אותי, יש לי גם את ניב. והיא לא מבינה למה אני לא איתה, אוקיי? זה קשה לי. זה באמת קשה לי. יונתן, לך משהו... אח גדול, כן? אח קטן. איף תביא תמיד. תמיד. כל עוד אתה תהיה נאמן לעצמך, על האמת שלך. ואז תמיד תהיה פה בשבילך. תזכור מה אני אומר לך. אני לא מאמינה, זה לא קורה לי. מה את מחכה ממני? אני בהיריון. מה? אבל... איך? את לא לקחת... אני לא יודעת איך זה קרה, יונתן. זה לא משנה עכשיו. מה שחשוב זה איך אנחנו מתמודדים עם זה. אני לא יודע. אני יודעת שזו בשורה טיפה כבדה. אבל אנחנו נעמוד בזה. נכון? כן. אנחנו נעמוד בזה. תראה איך אין לו בושה. תשמעי, לא מבין איך הוא עוזב אותך ככה, באמת. דפקט. ממש אבל. אני בחיים לא הייתי עוזב מישהי כזאת. גם אם היא בהיריון? כן, ברור, מה? גם אם היא בהיריון. מישהי כזאת אתה רוצה כאילו לגרום לי לקנא? לא הבנתי. לא. אותך בחיים לא הייתי עוזב. גם אם אני בהיריון. גם אם אתה בהיריון. תזכור שאמרת. אני אזכור. סוף סוף אני רואה אותך. כן, וואי, ממש התגעגעתי לפעמים היפות שלך. לא, אבל באמת עכשיו, יונתן, אני צריכה אותך פה. אנחנו צריכים להחליט מה עושים עם זה, אני לא יכולה להתמודד עם זה לבד. אני באמת לא יודע מה לעשות. אני לא יודע איפה את צריך להיות. מאור, תקשיב. אני לא יכול להישאר כאן. אני לא יודע מה לעשות. אני צריך להיות עם ניב, היא צריכה אותי. יונתן, אני יודע כמה קשה לך, תאמין לי. גם לה. באמת שאני יודע. אבל אם אתה כבר פה, באמת אבל, זה אומר משהו. זה אומר הרבה. במקביל להיערכות של צה"ל להרחיב באופן דרמטי את הכיוון הקרקעי ברצועת עזה לאור קיפאון מתמשך בעסקה לשחרור חטופים, ביממה האחרונה מטוסי קרב של חיל האוויר תקפו ברחבי הרצועה, ברפיח, ח'אן יונס וגם במערב העיר עזה, יונתן. לפני שיבוש של... איך עבר היום? לא סיפרת לי כלום. אני חושב שאני יודע מה אני צריך לעשות. الاحتلال الإسرائيلي
איזה החלטה בדיוק. אתה מדבר כאילו יש בך התלבטות, אתה לא מספר לי מה באמת עובר עליך. ובינתיים על הקרקע לוחם. אני החלטתי להישאר בצבא. די, אתה לא רציני. עשרות מחבלים החרימו מטענים, נכון. רימונים ורובים והשמידו בפיצוץ מבוקר מחסן אמל"ח. ומעזה לסוריה, הכל? חיל האוויר פתח אמש בגל תקיפות נגד בסיסים ומוצבים של צבא אסד לשעבר. אני יודע שזה קשה, בסיסי ניב. הגנה האווירית במחוז החוף לטקיה אני וסמוך יודע לעיר שזה לא מה חמה שציפיתי. במרכז המדינה. גם אני בסיסים לא. באזור דמשק, אבל זה משהו שאני לא יכול ובסיס לברוח שריון ממנו. במחוז דרער. אני לא יכול לשים את כל מה שלמדתי מאחור. צריכה להבין אותי, זה לא רק קריירה, אוקיי? מה זה אומר עבורנו? יונתן, אחרי כל מה שעברתי בלעדיך כל הזמן הזה, ואתה אפילו לא פה כדי לתמוך בי. בתקיפות שכוונו לעבר תותחי נ"מ. אתה מצפה שאני אעבור את כל הדבר הזה לבד? מפקד חיל האוויר אלוף תומר בר ומפקד פיקוד הצפון אלוף אור גורדין פיקדו על המתקפה מכל חיל האוויר בקריה. כולם תופסים ממני. פשוט כל בן אדם שאני מכיר יודע שזה המקום שלי. אני חייב להישאר פה, בשביל מי שאני. בשעה 6:30 החות'ים מתימן שיגרו טיל בליסטי שהכניס מאות אלפי אני לא יודעת אם תושבים אני יכולה באזור להמשיך ככה. ירושלים, שפלת יהודה ודרום הר חברון למרחבים המוגנים. מה אתה עושה פה? זאת אומרת מה אני עושה פה? אני פה בשבילך.